ואנחנו נתחיל עם האלוף במילואים יעקב עמידרור, שהוא עמית בכיר על שם גרי גרוסנדלר במכון ירושלים לאסטרטגיה ולביטחון. האלוף עמידרור שימש כיועץ לביטחון לאומי לראש הממשלה נתניהו וראש המטה לביטחון לאומי מ-2011 עד 2013, שירת 36 שנים בתפקידים בכירים בצה"ל, כמפקד המכללות הצבאיות, מזכיר צבאי לשר הביטחון, ראש חטיבת מחקר באמ"ן, קצין מודיעין של פיקוד צפון, רמ"ח בקרה של אמ"ן, האיפכא מסתברא של הארגון. הוא גם משמש היום כעמית בכיר במרכז ג'מבונדר של הארגון האמריקאי ג'ינסה. הוא כתב שני ספרים, הוא גם עמד בראש ועדה שמינה ראש הממשלה לבדיקת עבודת הקבינט הביטחוני, והמלצותיה אומצו על ידי הממשלה. הנושא שעליו ידבר האלוף עמידרור הוא שינוי בעוצמת מרכיב ביטחון הפנים בתפיסת הביטחון. עמידרור, בבקשה. שלום, צהריים טובים, תודה רבה על ההזדמנות. האמת היא שנושא ביטחון הפנים היה תמיד חלק מההבנה של מי שעוסק בביטחון לאומי, אבל הוא התפתח במשך השנים ונוספו לו ממדים שלא היו בעבר, ואני רוצה לעשות סקירה מעין היסטורית איך זה היה ולאן זה הגיע. זה היה פעם חלק מתפיסת העולם הצבאית נטו, שעסקה בשאלות היכולת של הצבא להתמודד עם יותר מחזית אחת, ותפיסת ההגנה שהתגבשה מתחילת קיומה של מדינת ישראל, הייתה תפיסה של הגנה בקווים פנימיים, שבהם החזיקה המערכת הצבאית, המערכת המדינית כמעט ולא עסקה בנושא, כי זה פחות חשוב לה. ההבנה הייתה שמדינות ערב יכולות לפתח במשותף מה שנקרא מתקפה ממוקדת משלושה כיוונים, כי במערב יש לנו ים, לעברה של מדינת ישראל. זה נקרא המקרה הכל בכל בחלק מהניירות, שבה המצרים, הסורים, הירדנים, הלבנונים, פחות חשוב, תוקפים את מדינת ישראל, העיראקים שבאים מאחור, מצרפים את כוחותיהם לרמן או מכיוון ירדן או גם וגם, ומדינת ישראל התקפה ממוקדת משלושה כיוונים. היה ברור למתכננים שעל מנת לעמוד במשימה הראשונה, במקרה כזה להגן בשלושת החזיתות, צריך יהיה לפזר את רובו של הצבא מול החזיתות השונות, ואי אפשר יהיה להחזיק חזיתות פתוחות בגלל העוצמות שבאו מהצד השני, וההבנה הייתה שעל מנת לעבור להתקפה באחת הגזרות לאחר שהצבאות התוקפים נבלמים סביב מדינת ישראל, צריך יהיה לרכז כוח, קחי להעביר כוח מאחת החזיתות או משתיים אל השלישית, ו המשמעות של הדבר הזה הייתה מעבר כוחות גדולים יחסית בתוך שטח מדינת ישראל, כאשר בלב ליבה של מדינת ישראל, בין אם זה באזור ואדי ערה, בין אם זה באזור ואדי מילק, יושבים כפרים ערביים, והיה ברור שצריך יהיה לעבור דרך האזורים האלה. דרך אגב, זאת לא הייתה מחשבה באלמה, במלחמת ששת הימים, הוגדה אברהם מרמת הגולן כדי לכבוש את צפון השומרון, חטיבת הצנחנים עלתה מהשפלה לירושלים על מנת לכבוש את לשחרר את יהודים, וגדוד 202 לאחר שהוא סיים לחימה בעזה נע למרכז הארץ, נערך מחדש, מילא תחמושת, מזון וכיוצא בזה, ועולה במסוקים לרמת הגולן לקחת חלק אחרון בלחימה ברמת הגולן. כך שהדבר הזה עמד למבחן, וההבנה שקווים פנימיים מחייבים יכולת תנועה בתוך מדינת ישראל, וצריך להבטיח את זה, נגעה לא רק למיקומם של כפרים ערביים, שאני חושב שהחשש מהם היה פחות, הערבים היו בתקופה שבו הם עדיין מאוד חששו מהתגובה של מדינת ישראל, תזכרו, המדינה קמה ב-48,
יש פליטות מאוד מאוד גדולה לערבים, די חוששים, יש בשנים הראשונות גם ממשל צבאי, אבל הייתה בעיה שנגעה לביטחון הפנים במובן הזה, שרכסי השומרון שלטו על מרכזה של מדינת ישראל, והיה ברור שתנועה כזאת יכולה להיות מורכבת גם אם תהיה התקפה במקביל להנעת הכוחות ממקום למקום. אחרי מלחמת 67, שאלת הקווים הפנימיים קיבלה מפנה, בעיקר בגלל שתי סיבות. אחת, הגבולות התרחקו. מרכז הארץ כבר לא היה מאוים על ידי מישהו מבחוץ. והדבר השני, גזרות הלחימה התרחקו מאוד אחת מהשנייה, כי הלחימה התנהלה על גדות תעלת סואץ מצד אחד וברמת הגולן מצד שני. ונדמה היה שכל שאלת הקווים הפנימיים מקבלת תמונה אחרת, היא בעיקר תהיה מותנית בהעתקת כוח אווירי, פחות בהעתקת כוח יבשתי. וההבנה שיש פה איזושהי בעיה הייתה בעיקר מול הגבול הירדני, שהוא מאוד מאוד קרוב לליבה של מדינת ישראל. ובניגוד למה שנדמה היה, גם במלחמה הזאת הייתה העתקה של כוחות, אוגדה 146 של מוסא פלד, הועברה בשלמותה מרמת הגולן לחזית סיני, כאשר לא היה ברור לאן הולכת המלחמה מול המצרים, כן ארמיה 3, לא ארמיה 3, כן נרצה לפתח עוד איזה התקפה לפני שהולכים להסכמים, זה היה חלק ממערך הלחצים שקיסינג'ר השתמש בו על מנת להגיע להסכם גם עם המצרים. במלחמת יום הכיפורים התחילה להתפתח ההבנה שמול העורף לאט לאט נוצר איום חדש, אבל השינוי המהותי חל באמת רק בסוף שנות ה-80, תחילת שנות ה-90, כאשר קורים שני אירועים. אחד זה מלחמת המפרץ הראשונה, 39 טילים נוחתים בתוך שטח מדינת ישראל, וברור לחלוטין שלישראל אין שום תשובה צבאית למנוע את הנפילה שלהם, והארגון בתוך מדינת ישראל לטפל באיום הזה על העורף הישראלי הוא ארגון מאוד לוקה בחסר, אני משתמש במילים עדינות. והתופעה השנייה הייתה תחילת ירי הקטיושות מלבנון, שאיים בעיקר על הצפון, אבל הפך יותר ויותר אינטנסיבי, והובן, תכף אני אגיד מי הבין מה, והובן שזה הופכת להיות בעיה, פיקוד הצפון טיפל בה, ואז שר הביטחון משה ארנס בעצם מסביר לצבא שצריך להקים גוף מיוחד שיטפל בכל נושא ביטחון הפנים שבעורף המרחבים הפיקודיים. עד אז העורף של מדינת ישראל היה מחולק בין הפיקודים המרחבים, ואומר ארנס לא, אם רוצים לטפל בבעיות בנוסח חסקד או בנוסח מה שמתחיל אנחנו רואים מלבנון, זה לא יכול להישאר בפיקוד, הפיקוד יטפל ברצועה הקדמית, וצהל יטפל בעורף העמוק של מדינת ישראל, וכך מוקם פיקוד העורף. בעצם לא מבין את המצב, לא מבין את המשמעויות של המצב, וראש ושר הביטחון אזרח שבא מבחוץ, מסתכל על הבעיה ואומר, במערכת הצבאית יש לזה רק פתרון אחד, הקמת פיקוד העורף, הוא שם את זה תנאי למינויו של הרמטכ"ל, מוקם פיקוד העורף, ומאז בעצם ההסתכלות על העורף משתנה. במקביל קרה עוד דבר אחד, שהוסיף הרבה מאוד לעוצמת ההבנה שהעורף צריך טיפול מיוחד, וזה השינוי שחל בסוריה. לאחר יציאתה של מצרים בסוף שנות ה-70, מהמאבק מול מדינת ישראל, סוריה עוד ניסתה לבנות יכולות משל עצמה, אפשרו באמצע שנות ה-80, סופם, לא יודע להגיד במדויק מתי, אסד מבין, אסד האבא, מבין שאי אפשר יהיה לבנות איזון אסטרטגי, מה שהוא קורא, מול מדינת ישראל. ואז הסורים הולכים למאמץ אדיר לפיתוח שתי יכולות.
אחת לפיתוח יכולת טילית, בעיקר על בסיס של סקאד שהם קונים, מקבלים מברית המועצות. והדבר השני, מאמץ גדול מאוד לפתח נשק כימי. וסוריה הופכת להיות מעצמת נשק כימי. אני חושב שחוץ מלרוסים, כבר לא יודע מה יש להם, אני לא חושב שלמישהו בעולם יש כזאת כמות של, הייתה כזאת כמות של נשק כימי כמו שהייתה לסורים, ואני חושב שארנס הסתכל על שלושת האיומים במקביל, על מה שלמדנו ממלחמת המפרץ, מה שהתחלנו ללמוד מהאירועים בלבנון וירי קטיושות משם, והמשמעות של בניית היכולת של הסורים, ואומר בשביל זה צריך גוף מיוחד, ומאז מדינת ישראל מסתכלת אחרי זה, אחרת, על איום העורף ועל הצורך להגן עליו. זה בא לידי ביטוי, נאמר אינטלקטואלי, אבל שהוא מבוסס בתוך נייר, בוועדת מרידור שמוגשת, תוצאותיה מוגשות נדמה לי ב-2006, ושם מרידור מציע להוסיף לשלושת אבני ההרתעה, התראה, הכרעה, גם את נושא ההגנה, מתוך הבנה שגם ההגנה לגבולות, אבל בעיקר הגנה לעורף, היא משהו אחר שצריך להסתכל עליו אחרת, לבנות, להיבנות אליו אחרת, להקדיש לו תשומת לב אחרת, כספים אחרים וכיוצא בזה. מה שקרה ברבות השנים, שהאיום על העורף קיבל משמעות הרבה יותר גדולה, כאשר הסתבר שהצד השני, בעיקר מלבנון ולאט לאט גם מעזה ובמידה מסוימת גם מאיראן, בנה יכולת אדירה לפגיעה בעורף הישראלי. והיום סדרי הגודל של האיום שאנחנו רואים מול עינינו הופך להיות אבן פינה בשאלת הביטחון הלאומי. קרי, עד כמה מדינת ישראל תוכל להתמודד עם האיום שיוצרים מה שנקרא טילים, רקטות, רחפנים ומלטים, כולם ביחד, לכל אחד לחוד, כי לא לכל אחד זאת התשובה, יוצרים על מדינת ישראל. מדינת ישראל החליטה להיכנס בערך לפני 20 שנה למהלך של הגברת יכולת ההגנה שלה על עצמה, אחרי מלחמת המפרץ הלכו לפרויקט החץ, אחרי זה נכנסו לפרויקט של דיוויד סלינג, שהיום זה נקרא שרביט קסמים, ולפרויקט של כיפת ברזל. יש הבדל גדול בין שלושת הפרויקטים האלה, מנקודת המבט הישראלי, בעוד פרויקט החץ ושרביט קסמים הם פרויקטים משותפים בינינו לבין האמריקאים, ולאמריקאים יש בהם בעלות, על מחצית הבעלות, כיפת ברזל היא פרויקט ישראלי נטו, לאמריקאים אין בו שום בעלות, אנחנו יכולים למכור להם, הם נותנים לנו כסף בשביל לייצר יותר מיירטים, אבל זה פרויקט ישראלי נטו, ובעצם אנחנו מייצרים מעל מדינת ישראל בגלל האיום שהולך ומתגבר בעיקר מלבנון, אבל גם ממקומות רחוקים יותר, בעיקר איראן, שלוש שכבות, אחת מורכבת מהחטא 3, חטא 2, חטא 3 הוא קצת ארוך טווח והחטא 2 פחות, עולם לטילים ארוכי טווח. השרביט קסמים שהיתרון הגדול שלו מלבד הטווח הוא מהירות גדולה, הוא יכול לטפל יותר טוב בטילי שיוט וכיוצא בזה. וכיפת ברזל שהיא הברד אנד באטר של מערך ההגנה שלנו, מהירות ראשון אם אני לא טועה ב-2012, בעשר שנים האלה המערכת מאוד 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 התפתחה, היא נותנת יכולות שלא היו פעם, היא מתמודדת יפה מאוד גם עם מטחים, מה שבהתחלה לא היה ברור שהיא יכולה, ובסך הכל היירוט החכם שלה, היירוט שפוגע רק בטילים ורקטות שיפגעו באזורים שהוגדרו כאלה שצריכים להיות מוגנים, הוא פוגע בערך ב-90, משהו בסביבות 90% מכלל אלה שנורים על מדינת ישראל. ואני מתאר לעצמי שמדינת ישראל ממשיכה להתפתח בכיוון הזה, כי ברגע שיש כאלה מערכות, מה שצריך זה כל הזמן לשפר אותן, וברור שהשיפור הגדול הבא יהיה הכנסת שכבה רביעית, זה שכבת הלייזר,
יתרונה הגדול בכך שכל יריעה זולה מאוד מאוד מאוד, המערכת לא, אבל כל יריעה מאוד מאוד זולה, שקלים בודדים וחשמל. הבעיה בלייזר שזה ניקוד של אור באור, גם באובך, גם בגשם, גם בעננים, הוא לא חודר, במרחקים הוא מתבדר. בקיצור, יש לו חולשות אינרנטיות של פיזיקה, זה הפיזיקה שלו, אי אפשר יהיה לשנות את זה, ולכן לא תהיה כנראה תמיד שכבה נוספת, תומכת, מקילה, מוזילה, אבל לא, לא חוט השדרה של ההגנה במדינת ישראל. אם אני מבין נכון מכל הפרסומים הגלויים, אז הם חושבים על מערכת אחת אווירית ומערכת אחת יבשתית, אבל עוד חזון למועד, נראה מתי זה יגיע, איך זה יגיע, באיזה כמויות ובאיזה הישגים זה באמת יהיה. אם יהיה לנו את זה, יכול להיות שאנחנו נהיה עוד פעם הראשונים בעולם עם יכולת כזאת. אבל המשמעות של מה שאמרתי זה שהטיפול במה שנקרא ביטחון פנים, כל האזור העורף מקבל מיקוד אחר לגמרי, וההגנה האקטיבית הזאת, שהיא תעלה בטח למדינת ישראל כמה עשרות מיליארדי דולרים, היא לא הדבר היחיד. אנחנו מקשיחים מטרות במדינת ישראל, כל פרויקט בינוי, בינוי או בינוי נוסף מחייב בניית חדרי ביטחון, כי זה קריטי שלמשפחות יהיו מקלטים צמודי דירה, זה משנה את כל היכולת להגן על אזרחים. ומדינת ישראל לפחות ב-2006 הצליחה לפגוע ברוב המשגרים הגדולים שירו קטיושות לעבר מדינת ישראל, רובם לא ירו פעם שנייה, והשאלה היא אם היא תצליח לשחזר את זה במלחמה הבאה, ועד כמה היא תצליח לפגוע במשגרים האנשים ובמשגרים מהמתכת. שאלה מאוד מאוד טובה, אין ספק זה אחד המאמצים הגדולים של צה"ל צריך יהיה לעמוד בהם ברמה גבוהה בלחימה הבאה. אז כל הדברים האלה מאוד מאוד חידדו את הצורך בהגנה מפני ירי מעבר לגבול. לפני שנה האירועים בערים המעורבות, צריך להיות גלוי, זה פרעות של ממש שיזמו ערבים נגד ערביי ישראל, נגד יהודים, בעיקר בערים המעורבות בזמן המבצע בעזה, וזה הבהיר לכולם שיש לשנות את הגישה לביטחון הפנים גם בהיבט הזה. זה לא במקום, זה on top על מה שאנחנו הבנו ביחס לאיום על העורף מעבר לגבול. אני פה מזכיר את חטאי, אני בתור ראש המל"ל סירבתי להקים גוף שיתעסק בערביי ישראל, חשבתי שערביי ישראל זה בעיה אזרחית ולא בעיית ביטחון לאומי. לא הבנתי איך ערביי ישראל תופסים את עצמם, ומה שהיה לפני שנה בערים המעורבות, אבל לא רק בערים המעורבות, החזיר את הזרקור לתוך מדינת ישראל. לעניות דעתי יש להתמקד בשני מאמצים. מאמץ אחד, יש להקים בתוך צה"ל כוח של ממש שיבטיח את תנועת צה"ל בצירים בעומק מדינת ישראל או בכל רחבי מדינת ישראל. בסך הכל שיירות של צה"ל כשהן עוברות ממקום למקום, נעות אל החזית או מהחזית, הן מטרות מאוד מאוד קלות, הן נעות בצורה מנהלית, קשה מאוד לייצר אש מתוך רכבים נוסעים או מתוך רקמים שנוסעים על מובילים, בדרך כלל האנשים לא עם כלי הנשק, לא עם הרקם ולא עם הנגמשים, הם נמצאים באוטובוסים שמניעים אותם במקביל, ולכן לא יהיה מנוס, וצה"ל יצטרך לבנות כוחות גדולים של חי"ר, גם חי"ר קל, שיוצמדו לצירים החיוניים לצה"ל, ולא יאפשרו לאף אחד להפריע לשיירות האלה, כולל שימוש בנשק חם. אין לנו במדינת ישראל ניסיון של התמודדות עם אזרחים שמפריעים לצה"ל באופן אקטיבי או פסיבי לבצע את המשימות הקרביות שלו על ידי מניעת תנועה שלו, הפרעה לתנועה שלו בתוך העורף. צריך לפתח לשם כך גם כלים משפטיים, גם תפיסת עולם צבאית, מה בדיוק עושים במקרים כאלה, כולל תרגולות ובאיזה כוח מותר להשתמש ואיך אפשר לשלב כוחות נוספים. התחום השני הוא לא קשור רק למלחמות, הוא תחום ההגנה על אזרחי ישראל למען החזרת תחושת הביטחון שלהם במקומות שבהם יהודים מסתובבים, מפחדים להסתובב.
צריך להגן גם על ערבים מפני פורעים יהודים, אבל צריך לומר בהגינות שזה היחס הוא בטח 1:50, אם לא 1:100. ורוב הפורעים הם ערביי ישראל מסוגים שונים, זה לא כל ערביי ישראל, זה לא רוב ערביי ישראל, זה מיעוט קטן, אבל זה מיעוט מספיק גדול בשביל לייצר צרה צורה. ומה שמחייב כאן זה הגדלת המשטרה, בעיקר מג"ב באופן משמעותי. פה יש, צריך להסביר, מאחר והצרכים האלה עולים בעיקר בתקופות של מתיחות ביטחונית, אפשר לבסס את רובו של הכוח הנוסף על אנשי מילואים, אם כי כנראה שהגידול של המשטרה לא יכול להיות רק באנשי מילואים. שני המאמצים האלה כבר התחילו, גם אגב בונה עוד חטיבה, גם צה"ל בונה כמות גדולה מאוד של גדודים, של חיר קד, שיהיו כפופים לפיקוד העורף. צריך יהיה איך לשלב אותם, איך לשלב ביניהם לבין העוצמה של מג"ב. צריך לקוות שהמשבר הפוליטי לא יעצור את העבודה הזאת שכבר התחילה, כי צריך להיות מוכן לפחות עם שני המאמצים האלה, שהם באופן טבעי, עוד והם לא כוללים ייצור מיוחדים לצורך העניין, אלא רק גיוס אנשים ואימונם, זה תהליך שיותר מהר ויותר קל לעשות אותו, וצריך לעשות אותו מה שיותר מהר ולסכם את העניין. בסיכום, בסופו של דבר צריכים להיות בישראל ארבעה מאמצים שנוגעים לביטחון הפנים, והם צריכים להבטיח תפקוד שוטף של מדינת ישראל בעיתות מתיחות ובלחימה. ישראל צריכה להגיע ליכולת שמירת רצף השגרה הכרחית לניהולה של המלחמה. זאת המטרה של כל המאמצים של כל מי שמתעסק עם העורף. להגיע ליכולת שמירת רצף שגרה שהיא הכרחית לניהול המלחמה, ואפשר לשמור על זה לאורך זמן ארוך מאוד. המאמצים שצריך לעשות, מאמץ ראשון הוא בעיקרו צבאי, להקטנה משמעותית של יכולת הנזק לעורף על ידי טילים, רקטות, מלטים, רחפנים ואדומים להם. זה יקר מאוד, זה מאתגר, אבל זה הכרחי. למאמץ הזה צריך להוסיף מאמץ נוסף, זה מאמץ של מקלוט רב כמות ואיכות. צריך להגיע למצב אידיאלי שבו לכל משפחה אזרחית במדינת ישראל יש מקלט צמוד דירה. ואם צריך ללכת לזה פרויקטים ממשלתיים גדולים של פינוי בינוי, אני חושב שזה טוב גם מבחינה חברתית וגם מבחינה ביטחונית. יש עוד סיכון שלא נגעתי בו בכלל, זה רעידת אדמה, וזה גם יועיל נגד רעידת אדמה. מעמד שלישי, מעמד שעיקרו של המשטרה, וזה למניעת פעולות איבה בממדים גדולים נגד יהודים בעיקר, וכנגד ערבים מדי פעם. גם השב"כ כבר רתום למאמץ הזה, ויכול להיות שבזכות שיתוף הפעולה בין שני הגופים האלה, אפשר יהיה למנוע הישנות של אירועים קשים מעין אלה שחווינו לפני שנה, שהביאו כמעט למלחמה פנימית, כי מי שסבל מהפרעות של הערבים רצה להתארגן בשביל להשיב מלחמה שערה, וזה היה מוביל למצבים מאוד מאוד טובים. והמאמץ האחרון זה מאמץ משולב של הצבא והמשטרה, כדי להבטיח תנועה חופשית של צה"ל בכל עת ובכל מקום ברחבי ישראל ויהודה ושומרון, בעיקר בעיתות חירום ומלחמה, כי בדרך כלל בימים כשגרה אין עם זה בעיה. בניגוד למאמצים הצבאיים שבדרך כלל נצרכים בעיתות חירום ולחימה, המאמץ המשטרתי הזה של הבטחת הריבונות בכל מקום הוא מאמץ מורכב יותר וצריך להיות ברמה גבוהה במהלך כל השנה, לא צריך לחכות בשביל למלחמה. השבת המשילות ביום יום ברחבי מדינת ישראל, במיוחד בקרב או באזורים שיש בהם אוכלוסייה ערבית גדולה, צריך להיות מאמץ שעושים אותו ביום יום. דרך אגב, המרוויחים הגדולים מהדבר הזה יהיו ערביי ישראל שסובלים קשות ושונאים את המצב שבו הם סובלים משתוללות של גורמים פלילים, שחלקם משתתף אחרי זה גם בהפגנות הלאומיות, שאולי שם יש אולי העדה יותר גדולה, אבל עם הכנופיות המשתיים ברחוב הערבי לא תהיינה, אז לא יהיה מי שבכלל יוביל את הפרעות האלה בעתיד. השבה של הריבונות בשטחים האלה היא תנאי למניעת ההתפרעויות האלה והפרעות בעתיד, ויכול להיות שאם זה יהיה ברמה גבוהה, גם הבעיה של הפרעות בצירים לצה"ל תיפטר מאליה, כי המשילות תביא את ההבנה של המיעוט הערבי שלא כדאי לו, כי הוא מיד נתקל בכוח מאוד מאוד חזק.
צריך לזכור שכל הדברים שאמרתי קשורים אחד לשני, אם יש לך יותר ביטחון פנים, יותר קל לך להגן על הצירים, אם אתה מסתובב יותר בשטחים, אז אתה, הדבר היחיד שעומד בפני עצמו זה התקיפות מעבר לגבול של טילים, רקטות וכיוצא בזה, אבל כל השאר שקשור ממש לביטחון פנים, במובן הקלאסי של המילה, של התנועה החופשית בצירים, של מניעת התפרעויות והתנגשויות בין מסוגים שונים של אוכלוסייה וכיוצא בזה, זה כל הדברים האלה שורים אחד לשני, וככל שאנחנו נקדים לעסוק בהם, ככה הבעיה תהיה יותר קלה לפתרון, קלה ממש היא לא תהיה לעולם. תודה רבה. תודה רבה לאלוף עמי דרור.